הכנסת שני ספרי תורה בכותל המערבי. הספרים הוקדשו למען החטופים, לרפואת הפצועים ולעילוי נשמת הנרצחים. נמצאים איתנו כאן באולפן ויטל, נשיא אחות של שלומי זיו שנחטף ונמצא בשבי החמאס, ובעלה ניצן, נשיא. בוקר טוב, מה שלומכם הבוקר הזה? בוקר טוב. בוקר טוב. קודם כל, איזה יופי, איזה פרויקט, וואו. להכניס ספרי תורה. החוטפות האלה תמיד משכות את תשומת לב. ממש, ממש. זה פרויקט מאפלה לאורה. ניתן לראות גם בגוגל, ומי שירצה להצטרף למיזם ה... אין לי מילים, אני מחפש את המילים. ממש המעצים הזה, ממש מאפלה לאורה. זה מה שאנחנו הרגשנו כשהיינו במעמד הזה, במעמד המאוד מרגש הזה. מעבר לזה שכל מה שקרה לנו זה היה בשמחת תורה. ואז אנחנו מכניסים שני ספרי תורה. בעזרת השם להצלחת החזרת כל החטופים, כן? לא רק שלומי שלנו, ברור. אלא כל החטופים. וזה היה מעמד פשוט מרגש. מאוד. מרגש. ספרו לנו מתי דיברתם איתו בפעם האחרונה. קצת על שלומי, בכל זאת. שלומי זה... טוב, מה שתגיד. בעצם שלומי נחטף מהמסיבה, הוא היה חלק ממערך ההבטחה במסיבה ברעים, הוא היה סדרן שם. פעם האחרונה ששמענו אותו, זה אני דיברתי איתו בשמונה ורבע, כשהוא אמר לי, ענה לטלפון, ופשוט ציין בעודו רץ ומתנשף, זה מה שהצלחתי להבין ככה מה... מה אמר? רבי, אני אחזור אלייך. ואני מחכה, חיווי של מילה, הוא יחזור אליי. אם הוא תן מילה, הוא יחזור אליי. הוא יחזור אליי, בדיוק, בדיוק, כזה. זה נקרא מאפלה לאורה, כך נקרא הפרויקט, נכון? נכון מאוד. אנחנו גם משתתפים בזה, גם ערוץ 14 משתתף אתכם איתו יד ביד, בצדק, איזה פרויקט חשוב, הכנסת ספרי תורה זה חשוב. בוא תן את הקטע שלך, את התחושות שלך באירוע הזה. למעשה הוזמנו להגיע לפרויקט הזה. הגענו לשם באמת כאילו לכותל, קיבלו אותנו באמת... בסדר, פנים יפות. הנה, רואים תמונות מהכותל. לבו אותנו. תראה, התמונות שוות אלף מילים. תמונות מאוד יפות, לבו אותנו. ובאמת, הממד הזה באמת היה מאוד מרגש. הרב הראשי היה שם. הרב הראשי, כן. מדהים הגיעו. נכון. הרבה אנשים שבאו לעטוף ובאו לחבק. ובאמת אין מילים לומר את הערכה שלנו אליהם, ויישר כוח שתמיד ככה נישאר באופן הזה. הרגשנו שאתה צריך לעשות משהו, נכון? שקורה משהו ותמיד אין פעמים מה לעשות, אתה קצת חסר אונים, כי זה לא משהו שאתה יכול... לגמרי, לגמרי. וזה הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות במקרה כזה. לגמרי, ברגע שאיפה שכבר ההיגיון נגמר, שם נכנסת האמונה. נכון. וזה המקום... כל טוב. וזה המקום בעצם שבאמת מחזק, כי לשבת ולהיות חסרי מס, או לחכות מבלי לפעול ולעשות משהו, זה מוציא מהדעת. ובאמת, אם אנחנו ככה חושבים מה יכול לחזק, מה יכול לאחד אותנו, זה באמת ספר תורה. ספר תורה הוא של כולם. מגיל קטן, אני זוכרת את הבנות שלי היום הולכות לגן, לבית ספר, לפני כל מה שקרה, שמחת תורה וספר תורה, מבלי שנהיה דתיים או חילוניים. לא משנה. יהודים. היום כבר אין יותר את המושג הזה. אין, זה יהודים. זה יהודים, בדיוק. אחת החשובות, האחרונה בתורה בתרי"ג מצוות, בתרי"ג מצוות זה מצווה חשובה, וראיתי גם כשמכנסים ספר תורה, לא במקרים כאלו, ככה סתם שהוא לכבוד מישהו, תמיד זה אור גדול, נכון? כן, ברור, אבל זה יפה מה שהיא אומרת, שזה דווקא לא מתוך המקום, חייב להיות המקום הדתי, דווקא מתוך המקום הפשוט של היהדות, זה... זה השורשים שלנו. זה הסממן של כולם, והיינו כמה משפחות בכותל, והייתה אימא שהיא מאוד יקרה לליבי מאחד החטופים, והיא אמרה שמה שאתה מגיע לכאן ואתה לא מרגיש אם אתה שונה, אם אתה דתי, חילוני, אשכנזי, ספרדי, אין, הכל מתמסמס. וכולנו פשוט מקשה אחת, וזה משהו שאנחנו חייבים לזכור. ממש, ממש, כי... איך הימים עכשיו, בכל זאת, זה דבר חשוב מאוד, ואנחנו נתמוך בו ונעזור לכם מאוד בו, אבל איך הימים בכל זאת, עד ש... בכל זאת, המחשבות על שלומי, עד שהוא חוזר, מה יקרה, איך יקרה, מה זה עושה לכם ביום-יום? זה... וואו, זה... הבטן מתהפכת. הדיסוננס בין תקווה ל... איפשהו, אני אגיד ייאוש, כי אני לא רוצה לברוא את המילה הזו, אבל
מאוד מאוד דק. לרגע אתה כולך תקווה וחזק ותכף זה כאן וקורה, ושנייה אחרי זה טלפונים, ואנחנו לא מקבלים את הטלפונים, ואנחנו באמת, אם אני אוכל לנצל את הבמה הזו, שלומי הוא הילד של ההורים שלי. הוא ילד. זה מה שאני אומרת. הוא ילד. זה בדיוק, זה כאילו, מדברים עליהם דברים. 40, אבל הוא מה זה, הוא ילד. אני 54 ואני ילד, אז הוא בטח ילד. ברור, ברור. איך ההורים שלך, איך אימא שלך, כאילו, מתמודדת עם הסיטואציה? ספרי לה את היום בבוקר. כן, אימא שלי היא אישה מאוד מאוד חזקה. זאת אומרת, כאילו, אני מרגישה שהשם שלח ניסיון למישהו שבאמת... לכולם. לא יודעת אם אנחנו יכולים לעמוד בזה, אבל... היא עומדת בזה. כן, לגמרי. קשה, מאוד. היא מאוד חזקה, היא לנו תמיד משדרת, כאילו, ממש פוקר פייס, אני בסדר, אני רואה שאתם בסדר, כאילו, היא מדריכה אותנו, אני בסדר, אתם גם חייבים להיות בסדר. אבל כן, קשה לה. היום הרמתי אליה טלפון מבלי שידע שאני... כי יש לנו שעה קבועה, ופתאום הפתעתי אותה בשעה שהיא לא קבועה, ואני שומעת אותה ככה מתייפחת, ואומרת לה, אמא, מה יש לך? לא, כלום, כלום. אמא, מה יש לך? מה יש לך? ואז זה פשוט, אני גם רוצה טלפון, אני גם רוצה לשמוע שהבן שלי חוזר, הוא הבן שלי, ו... ואמרתי, אמא, עם תחושות של אמא, אני לא מתווכחת. ברור. כי כאילו, אמא זה אמא, בכל גיל. נתפלל, אף אחד לא מבקח ששלומי יחזור בקרוב מאוד מאוד מאוד. אמן, אמן, ביחד עם כולם, אמן. כולם, בעזרת הכי. ונמשיך לתמוך ולעזור לכם שזה יצליח. אמן, אמן. רויטל, רק שתדעי לך, הוא בעצם הבטיח, הוא הבטיח שהוא יחזור אלייך. אני בטוחה שזה נותן לו את התקווה ואת הכוח ומחזיק אותו. בעזרת השם, רויטל וניצן, תודה רבה שבאתם אלינו הבוקר.